אוקיי, אז שבת שלום לכם, זה השתי דקות שלנו, ואני רוצה לדבר איתכם על מה שלא הספקנו לדבר עליו כל השבוע, וזה כמובן ג'ו ביידן, הנשיא הנבחר של ארצות הברית. שמתם לב איך פתאום אנחנו לא שומעים על ציוצים כועסים, על סקנדלים בבית הלבן? כל מה שאנחנו שומעים כל הזמן זה עבודה, עבודה, עבודה. הנשיא ביידן החליט שרופאים לדוגמה שרק פרשו לפנסיה יוכלו להזריק את החיסונים. הנשיא ביידן מפעיל את הצבא האמריקני והם מקווים שיהיה להם 2 מיליון חיסונים ביום. הנשיא ביידן חותם על צווים נשיאותיים שהמשמעות שלהם היא שאובמה קר, שהאמריקנים די מרוצים ממנה גם רפובליקנים, אותה תוכנית בריאות, ההרחבה של תוכנית הבריאות, הדבר הזה יהיה תקף לאמריקנים וכל הניסיונות לכרסם בזה בתקופת ממשל טראמפ בטלים. הנשיא ביידן חותם על זה שארגונים בינלאומיים אמריקנים יוכלו לתרום כסף כדי שנשים שרוצות לבצע הפלות או להימנע מלהיכנס להיריון יוכלו לעשות את זה. אלה הם רק מקצת מהדברים שביידן עשה השבוע, והוא עשה הרבה יותר מזה. אנחנו שומעים על השיחות שלו עם מנהיגים בעולם, על אסטרטגיות, על מחשבה מחדש, על השעיה של עסקאות נשק גם כאן במזרח התיכון. פתאום יש תחושה חדשה בוושינגטון שיש מישהו שבא לעבוד והוא עובד כמו משוגע. ועוד משהו קורה, אתם זוכרים שאמרו עליו שהוא סנילי והוא לא יודע לחבר מילה למילה? אז אם תסתכלו עליו, הוא מדבר כמה פעמים ביום, הוא לא מדבר תמיד עם פרומפטר, הוא לא מתוסרט, הוא מדבר טוב, הוא יודע על מה הוא מדבר. אז הוא קצת זקן, זה נכון, והוא טיפה מגמגם. אבל יש נשיא באמריקה, והנשיא הזה הוא בהחלט לא דונלד טראמפ. ומטראמפ, טראמפ אנחנו לא שומעים הרבה. שתהיה לכם שבת שלום.